איזה בנק אתם? איזה בנק אתה? דיסקונט? זה הבנק שרוצה אותך יותר. כן? זה יפה, רציתי ללכת אליהם, אבל אז ראיתי פרסומת הבנק שמבין אותך יותר. והתבלבלתי מאוד. ומה בוחרים? בבנק שמבין אותך יותר או בבנק שרוצה אותך יותר? אם אני אלך לבנק שמבין אותי יותר אבל לא רוצה אותי, מה עשינו בזה? אני אלך הביתה עם תחושה מרה של דחייה. ואם אני אלך לבנק שרוצה אותי מאוד אבל לא מבין מילה ממה שאני אומר, גם כאן לא נתקדם לאף מקום. אז אני נשארתי בבנק שלי, זה בנק שגם לא רוצה אותי וגם לא מבין. אבל לפחות הכל ברור. טסתי לחול ורציתי להחליף כסף, אז הפקידה שאלה אותי לאן אתה טס, אמרתי לה לתאילנד, היא אמרה לי, בתאילנד משלמים בבת. יש שני דברים שבנקאים לא מבינים. דבר הראשון, מינוס. לא מבינים, לא מעולמה. הדבר השני, הומור. איפה הבעיה פוגשת אותי? אני בא עם שניהם. גם מינוס, גם הומור. אנחנו פה בהתנגשות לא טובה עכשיו. אז התבדחתי איתה, אמרתי להם, שמים בבת טוב, לי יש רק אחת. בואי תגידי לי את, לכמה זה מספיק. היא בת 8 מטר וקצת. אוהבת לצייר. יפה, לא קוף כמו אבא שלה. בואי תגידי לי, כמה מקבלים על בת אחת? תגידי, אני יכול להחליף אותה פה? כי זה חוסך לי כרטיס טיסה. היא לא הבינה את הבדיחה. היא אומרת לי, לא הבנת. אני לא הבנתי, את לא הבנת. אני הבנתי מצוין. את, יש לך בור במוח כנראה. היא הסבירה לי עוד פעם, אתה הולך לשם עם דולרים ומקבל בת. אמרתי לה, לא, לא טוב. אני, יש לי בת אחת, וזה קרקס, גברת. בת זה קרקס. וכל היום בטיק טוק היא שומעת הנזק, היא מתעללת באחיה הקטן. בת זה לא טוב. אני רוצה את האופציה הקודמת. אני לא צריך עוד בת. אני רוצה למסור בת, לקבל כסף לבלות בתאילנד. במקום להחליף לי את הכסף, קיבלתי טלפון מרווחה. שלום, זה בקשר לבת שלך. אמרתי לה, תקשיב, אני בדיוק בצ'יינג' בתחנה מרכזית, מחליף אותה. בוא תיקח את הטלפון של הצ'יינג', עוד 3 דקות דבר איתה, מבט תהיה אצלה. כולכם מטומטמים, גם אני מטומטם. לאיזה בנק הולכים? ראיתי פרסומת הבנק הדיגיטלי הראשון. זה היה נשמע מבטיח. ללא עמלות, ללא דמי מנוי, ללא סניפים, ללא עובדים, ללא מספר חשבון, ללא אשראי, בלי עתיד, בלי תקווה, בלי חלום. אתה מנוי בחלל החיצון, איפשהו על משהו, לא יודעים על מה. פרסומות, הפרסומות מטופשות. הנה, רציתי לקנות לאשתי בוסם, אז אני מסתכל על פרסומות והייתה פרסומת לבוסם. עכשיו, מהר מאוד אתה מבין שהמוצר הזה הוא כנראה לא בשביל ראש הקט, לא נועד לה. כי בפרסומת רואים מישהי צועדת על החוף במלדיבים. הדקלים מתנפנפים, הבריזה מהים עוטפת אותה. אשתי לא הולכת במלדיבים, אשתי הולכת בהרצל ברחובות, על מדרכות שבורות, קונה לחמניות בשיבולת השרון, ועוטף אותה בריזה של אשן של אוטובוס, קו 274. אז כנראה שזה לא האוכל בשביל, לא הבוסם בשביל אשתי.